מושג. לעסקים רבים מדי אין מושג איך לתמחר את המוצרים שלהם. הם מנחשים, מעתיקים, הולכים עם תחושות בטן, אפילו פותחים בקלפים ומגיעים לתוצאות עגומות. שלום, אני ענת יגורי ואני מדריכה ומלווה עצמאים ובעלי עסקים לפיתוח ושכלול כישורי הניהול וההתנהלות במרחב העסקי שלהם. במהלך השנים פיתחתי מתכונות הכשרה קלות ליישום שנועדו לשפר את עבודת הניהול ולהביא את העסקים לתוצאות טובות יותר. אני בוגרת לימודי ניהול ושיווק, מאחוריי 30 שנות ניסיון נצבר בתפקידי ניהול כללי וניהול בכיר בשיווק. יש לי היכרות טובה עם מגוון גדול מאוד של תחומים וענפים במשק הישראלי, דבר שמאפשר לי להציע את הידע והייעוץ שלי לקהלים נרחבים ולעסקים מגוונים. היום נדבר על איך לשפר את הרווחיות של העסק מבלי לעבוד קשה יותר, איך למכור יותר בקלות ואיך להרגיש הרבה יותר בנוח כאשר אתם מגיעים לשלב שבו אתם אומרים ללקוח כמה עולה השירות או המוצר שלכם. עסקים רבים סובלים ממחלת תמחור בחאווה. זאת מחלה מדבקת, נפוצה, שגורמת להרבה עסקים לתמחר את המוצרים שלהם בחאווה, כלומר בחובבנות משהו, על פי תחושות בטן או על פי מה שהמתחרים עושים. הבעיה שהמחלה הזאת גורמת להם לחוסר שקט בכל פעם שהם מציינים את המחיר ללקוח. חוסר הביטחון שלהם מורגש, והלקוח מגיב בהתאם, נרתע, הולך למתחרים, מבקש הנחה. לכן חשוב שהתמחור יהיה מדויק. אז עכשיו לשאלת $1,000,000. ממה מורכב מחיר נכון? תמחור נכון מתחשב בשלושה מרכיבים. הגדרה ממוקדת של קהל היעד, המוני או יחידים, מהי רמת החיים שבה הוא מתנהל, מה השיוך החברתי שלו, האם אתה מציע את השירותים והמוצרים שלך בתפוצה מקומית או ארצית או גלובלית. מרכיב שני, היתרונות שמבדלים אותך. למשל, המעטפת השירותית שאתה מציע עם המוצר. האם יש זמינות של 24/7 או שירות עד הלקוח? האם ניתן להציע ערך של בלעדיות או תוספות כלשהן לרוכש? וכדומה. מרכיב שלישי הוא העלויות האמיתיות של השירות או המוצר עבורך. לפני שנקבע המחיר ללקוח, יש להכיר את העלויות האמיתיות עליהן מבוסס התכנון והפיתוח של השירות או המוצר שלך, כולל תחשיב עלויות השיווק והפרסום. השלבים האלו לתמחור נכונים לגבי תמחור הרצאה או הדרכה אקדמית, שמושקעות שעות לימוד, כתיבה ועריכה טרום ההדרכה, בדיוק כמו לגבי פניית תוכנה או עיצוב וייצור מטבח או טיפול אלטרנטיבי. למעשה נכונים לכל עסק מכל סדר גודל ובכל תחום. לאחר 30 שנים בתחום ועבודה עם מאות לקוחות, הבנתי שהדרך הכי יעילה לאפשר לעסקים צמיחה ושגשוג היא לטפל באופן מדויק ומקצועי בתמחור שלהם. לכן הכנתי את שירות פגישת מרתון לתמחור. בפגישת מרתון לתמחור אני יושבת עם בעל העסק למשך כ3 שעות, שבמהלכן אנו עוברים על כל המרכיבים הדרושים על מנת ליצור לו תמחור נכון למוצרים ושירותים. בסוף הפגישה הזאת בעל העסק יוצא עם מחירון ברור, ביטחון במחירים שלו וידיעה שככל שהוא ימכור יותר הוא אכן ירוויח. כדי שגם אתה תגיע למחירון נכון וריאלי ותהנה מעסק מצליח עם רווחים נעים בכל עסקה שתעשה, אני מזמינה אותך למלא את הפרטים שלך בטופס ולפגוש אותי על מנת שגם לך יהיה תמחור מדויק ונכון.